הרב אליהו דסלר בספרו מכתב מאליהו כותב כך: האדם מעמל בדבר מסוים, כמידת עמלו כך מתקשר הוא אליו, וככל שיעמול בו יותר, כך אהבתו אליו תגדל. הציטוט הוא לא ציטוט מדויק, אבל אלו הדברים. אומר לך הרב אליהו דסלר, דע לך יהודי יקר, כי גודל ההשקעה, כך גודל האהבה. אם אתה תלך ותשקיע בדבר מסוים, עד הסוף, תלך עליו עד הסוף, אתה בסופו של דבר, אתה תתאהב בו. באוניברסיטת דיוק בארצות הברית, אחד הסטודנטים יושב לו בערב בבית הקפה, מעלה לו בדפי העיתון. לפתע הוא שם לב שמצד שמאל יש לו מודעת דרושים בתוך בית הקפה. במצב שלו שכל עבודה הוא חייב אותה, הלך לראות מה מדובר. הוא ניגש לשם, קורא את המודעה ושם כתוב כך: למחלקת פסיכולוגיה באוניברסיטה דרושים סטודנטים לניסוי. הוא ראה את זה והבין שכסף הוא צריך, לקח את הרגליים שלו למחרת בבוקר ובכניסה למחלקת פסיכולוגיה באוניברסיטה. מקבל את פניו פרופסור רבינוביץ'. אומר לו, תקשיב דוקטור, פרופסור, אני באתי בעקבות המודעה. אמר לו, מה אני יכול לעזור לך? אמר לו, לא, תגיד לי מה צריך. אמר לו, אני אגיד לך. אנחנו רוצים לעשות ניסוי על יכולת יצירתיות במצבי לחץ. כיוון שאנחנו יודעים שסטודנטים זה אנשים שרוב היום הם עסוקים בלימודים, עסוקים בעבודה של אחרי צהריים, עסוקים במבחנים, אנחנו רוצים לראות יצירתיות בתנאי לחץ. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? מה התפקיד? אמר לו, תקשיב, יש לך במשך 3 חודשים לעשות לנו ספר מתח עם עלילה שזורה מקצה לקצה, עם עליות, ירידות, הפתעות באמצע. אם תביא לנו ספר כמו שצריך, מובטח לך בעוד 3 חודשים $5,000. הסטודנט הזה שומע את מה שהפרופסור אומר. הוא עושה חשבון פשוט, $5,000, שכר לימוד של סמסטר שלם. אמר לו, אני הולך על זה. הוא לוחץ אדם, אמר לו, קדימה, אנחנו נפגשים פה בעוד 3 חודשים. הבחור שלנו חוזר חזרה לחדר שלו באוניברסיטה, הוא לוקח את הדברים ברצינות. בנוסף לשעות העבודה שלו, לשעות הלימודים שלו במשך היום, והעבודה בלילה, בין לבין הוא מוצא לעצמו זמן, והוא מכין מותחן, חבל על הזמן, פשוט משהו מושלם. 3 חודשים הוא כותב ומוחק, חוזר ומשנן, אחרי 3 חודשים הספר מוכן. הסתיימו להם 3 חודשים, הוא דופק בדלת של הפרופסור ואומר לו, דוקטור, פרופסור יקר, הבאתי לך את מה שביקשת. הנה הספר שלי, תעבור עליו, תראה אם מגיע לי את הכסף. הפרופסור לוקח את הספר, אפילו לא פותח אותו, תוחב את היד לכיס, מוציא לו $5,000, אומר לו, בבקשה, הנה הכסף שלך. ובקשר לספר, הוא משליך אותו לתוך הפח, אומר לו, הספר שלך בכלל לא מעניין אותי. אומר לו, סליחה? מה זאת אומרת, הספר שלי בכלל לא מעניין אותך? אני 3 חודשים פה עובד על הספר. על מה אתה מדבר? אומר לו, תקשיב, הניסוי שלנו בכלל היה ניסוי אחר. רצינו פשוט מאוד להוכיח לסטודנטים, שאם אתה רוצה, אתה יכול להשיג כל מה שאתה רוצה. הכל עניין של רצון. הספר בכלל לא מעניין אותי. הבחור שלנו חושב דקה. ואז הוא ניגש חזרה לפרופסור, שם לו את הכסף על השולחן, אומר לו, תביא לי חזרת הספר. הפרופסור מסתכל עליו, מחייך חיוך גדול ונותן לו בראבו. אומר לו, תדע לך, אתה כבר הסטודנט הרביעי שלנו היום. זה היה פה הניסוי האמיתי. רצינו לדעת מה אנשים יותר מחפשים בחיים, סיפוק או כסף. מה יותר מעניין אותם? הסיפוק העצמי שלהם או הכסף שבסוף העניין? וגילינו שאנשים יותר מעניין אותם יותר הסיפוק מאשר הכסף. הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי שקרה באותה אוניברסיטה. הדבר הזה נכון לגבינו בחיים. יש לנו דבר שנקרא סיפוק ויש לנו דבר שנקרא כסף. השאלה איפה אנחנו ממקדים את המטרה שלנו בחיים. נסביר למה הכוונה. הרבה פעמים אנחנו, בחיי היום שלנו, מחפשים את ההנאות הקטנות. בן אדם רוצה ללכת, להצליח, קצת לטייל, קצת לבלות, קצת לשתות. מצד שני, יש הנאות שהן הנאות של סיפוק. זה לא הנאה של רגע, כמו שכסף בא והולך. הן הנאות שדורשות ממני השקעה, דורשות ממני מאמץ. אז לפעמים, בנקודה הרגילה, כשהבן אדם נמצא בהחלטה של הרגע, הוא יעדיף בבקשה עכשיו לשבת ולשתות כוס קפה רגל על רגל, מאשר עכשיו ללכת ולעשות ריצה ולעשות דיאטה לצורך העניין. למה? כי זה הנאה רגעית, הנאה עכשווית, והבן אדם בדרך כלל ירצה ללכת על זה. אבל אתה צריך לדעת, שאם אתה רוצה להגיע לרמה אמיתית של הנאה, לא הנאה רגעית חולפת, זה דבר שאתה משקיע בו, זה דבר שאתה מתאמץ בו. וזה בעצם הכלל שלמדנו מאותו ניסוי באותה אוניברסיטה. הנאה אמיתית נקנית על ידי השקעה, הנאה אמיתית נקנית על ידי עמל.